אחת המתנות הנפלאות שקיבלנו בימים האלו זה המתנה שנקראת חשבון נפש. כולנו יכולים לעצור לרגע את החיים שלנו ולהתבונן ולחשוב איפה אני נמצא, מה עשיתי עד היום ומה אני בעזרת השם הולך לעשות מחר. איפה אני אוחז? זאת אומרת, כולנו כדי לגדול חייבים לעצור את החיים ולחשוב. אחת הבעיות הגדולות שיש לנו בחיים זה שאין לנו זמן למנוחה, אין לנו זמן לעצור. פרעה ידע את הסוד הזה. ולכן, ברגע שהוא ראה שעם ישראל מתחילים לדבר על ישועה, מתחילים לדבר על גאולה, יש להם כבר מתחילים לחשוב, אוי, יש אלטרנטיבה אחרת. יש אפשרות לעזוב את ארץ מצרים, יש מישהו שבא רוצה להוציא אותנו מהשעבוד הנורא והיום הזה לגאולה גדולה. ברגע שפרעה ראה שמתחילים לדבר על גאולה, אמר להם, פרעה, נרפים אתם נרפים. כנראה יש לכם זמן של רפיון. אם יש לכם זמן לחשוב על השם, אז כנראה אתם ברפיון. ממילא, תכבד העבודה. פרעה מוסיף עוד ועוד עבודה. למה? כי הבין פרעה שהדבר היחיד שיכול לגרום לאדם לחשוב על גאולה, הדבר היחיד שיכול לגרום לאדם התקדמות בחיים שלו ולא להישאר עבד, זה רק הסוד הזה שנקרא התבוננות. להתחיל לעשות חשבון, לבדוק איפה אני אוחז. אם אני רוצה שהחיים האלו שאני חי עד עכשיו הם חיים מספיק טובים, ואם לא, צריך לעשות חשב מסלול מחדש, צריך לעשות חשבון מחדש. אבל אם אין לנו את הזמן לעשות חשבון, ממילא תמיד נמשיך ונעמוד במקום ולא נתקדם לשום מקום.